בר דעת, הפודקאסט של אוניברסיטת בר אילן. והפעם, כרבע מזוכי פרס נובל הם יהודים. איזה פשר ניתן לתת לתופעה הזו? פרופסור אלי הולצר מבית הספר לחינוך על חברותה, שיטת הלמידה היהודית המבוססת על דיאלוג ומחלוקת, שאולי מעניקה פשר תרבותי לתופעה. פרק ראשון מתוך שניים. עמים, קבוצות אתניות ואף ציוויליזציות אוהבים לייחס לעצמם תכונות מחמיות במיוחד, וכך גם בשיח היהודי הפנימי, ואף כשנוטים אוזן למה שאחרים לעתים אומרים על יהודים, בולטת התכונה של החוכמה היתרה. אכן יהודים יחסים לעצמם סוג מסוים של חוכמה יתרה. האומנם יש דברים בגו. כיצד ניתן להבין חוכמה יתרה זו? אכן במאה ה-20 במיוחד נערכו מחקרים, ויש שמבקשים להציע הסברים סוציו-גנטיים, הנובעים בין השאר מתנאי החיים הקשים והמאתגרים בגלות, שהצריכה סוג של חוכמה יתרה. יש גם כאלה שמסבירים את זה באמצעים אחרים, כמו למשל תרבות הלמידה היהודית המסורתית, שיש גם סוג מסוים של חוכמה. אבל שאלה אולי בסיסית יותר, ובה אנחנו נתמקד, היא כיצד היהודים עצמם, ובמיוחד כאן, היהודים בתקופת החוכמה התלמודית והאופי הלמידה היהודית, נתנו דין וחשבון לעצמם על אותה חוכמה יתרה. מה אופיה? מה מאפייניה? והאם יש לה עדיין משהו לומר לנו היום? אכן, העבודה המחקרית שלי עוסקת בין השאר מזה כ-15-20 שנה, במה שמכונה במסורת היהודית הלמידה בחברותה. עבודתי הביאה אותי לדרום קוריאה, אחרי ששניים מספריי תורגמו לקוריאנית. אכן, בדרום קוריאה של היום, מזה כשני עשורים, יש עניין רב בלמידה בחברותה, שלא מעטים שם מייחסים אותה לאותה חוכמה יהודית. כשניסיתי להבין את פשר העניין הזה אצל מארחיי, נאמר לי כדברים הבאים. אכן, אנחנו מתרשמים שעד היום ליהודים יש איזושהי חוכמה מיוחדת. ולראיה, אנחנו עם שמונה מעט יותר מ-80 מיליון תושבים, ואף על פי כן, לא זכינו אלא בפרס נובל אחד. בשנת 2000, פרס נובל לשלום שאותו קיבל נשיא דרום קוריאה. ואתם היהודים, המהווים עם הרבה יותר קטן, זכיתם וממשיכים לזכות בין בערך 25-30% מפרסי הנובל. אנחנו סבורים שהדבר הזה אינו מקרי. למדנו להכיר ולהוקיר שעד היום יש יהודים שמגיעים לעמדות מפתח בכלכלה, בפוליטיקה העולמית, עיין ערך ארצות הברית למשל. אנחנו מסתכלים על ישראל, אנחנו מסתכלים על כל מיני דמויות, ואנחנו מזהים שגם אם הם אינם כבר בהכרח מזהים את עצמם כממשיכים של המסורת היהודית, הרי יש להם איזה שהן תכונות כמו לחשוב מחוץ לקופסה, לשאול שאלות כנגד המוסכמות, לחשוב בכיוון הפוך, או לפחות לנסות להעלות על הדעת כיוון חשיבה שהולך לכיוון שונה לחלוטין ממה שהנוכחים הביעו עד כה. וייתכן מאוד, כך אמרו לי, שיש כאן מאפיינים תרבותיים ששורשם בלמידה התלמודית, כפי שהיא באה לידי ביטוי בטקסט של התלמוד, שהוא אכן רווי
בארגומנטציה, בדעות שונות, בחשיבה שמנסה לפתח ארגומנטציה, ולא רק ארגומנטציה, פרספקטיבה, שונה לחלוטין מזו שנתנו לה ביטוי עד כה. אנחנו סבורים שיש משהו בלמידה הזאת, שאכן הוריש ללא מעט אנשים שגדלו בסביבות יהודיות, סוג של חוכמה כזאת. ואנחנו, הוסיפו הדרום קוריאנים, זקוקים לחוכמה הזאת, מכיוון שעל אף הנס הכלכלי של דרום קוריאה, שמתבטא בבניית אימפריה כלכלית, אחרי ההריסות של המדינה בעקבות מלחמת צפון קוריאה ודרום קוריאה במחצית המאה ה-20, אנחנו גם הקמנו רשת חינוכית למופת, עם תלמידים ממושמעים ומצטיינים, אבל כשתלמידינו ותלמידותינו מגיעים לעמדות מפתח, חסרים להם בין השאר את החשיבה המקורית הזאת, החשיבה כנגד הזרם, היכולת ללכת לכיוון שונה, לשאול שאלה שאף אחד לא שאל. ועל כן אנחנו סבורים שאם נשכיל עוד ברשתות בתי הספר, לפחות בסאול, לתת לתלמידים ולתלמידות שלנו איזושהי סוציאליזציה לתוך הלמידה היהודית התלמודית הזאת, ייתכן מאוד שהדבר יביא לנו ברכה לטווח ארוך. כאמור, השאלה שנדון בה היום היא, מה הם המאפיינים של החוכמה הזאת, אם אכן היא קיימת, בעיני יהודים עצמם, ואין זו שאלה סוציולוגית, אלא שאלה ספרותית תרבותית. כלומר, אנחנו נפנה לספרות התלמודית, שחוברה אי שם במאה החמישית, אבל שמשקפת הוואי שהתחיל הרבה לפני כן, כבר במאה הראשונה לספירה. ותרבות שהגיבור שלה היה אכן התלמיד חכם, זה שמקדיש את זמנו בעיקר ללימוד תורה, ואולי אפילו באופן הדיאלוגי הזה, ארגומנטטיבי, כפי שהוא משתקף בטקסט התלמודי. אני מבקש לקרוא יחד איתכם ולנתח אחד הסיפורים הפופולריים ביותר, בוודאי בימינו, שבמרכזו אנחנו מוצאים שתי דמויות, רבי יוחנן וריש לקיש, זהו שם המקוצר לשמו המלא, רבי שמעון בן לקיש. הסיפור הזה נמצא במסכת בבא מציאה, פי ד' עמוד א', כלומר 84a. שתי הדמויות כאמור הם רבי יוחנן וריש לקיש, המכונים אמוראים, שחיו אי שם במחצית השנייה של המאה השלישית באזור טבריה. רבי יוחנן מופיע בספרות התלמודית כראש הישיבה באזור, ואכן כתלמיד חכם המוביל והמובהק של התקופה. כפי שנראה, שמעון בן לקיש, לימים רבי שמעון בן לקיש, ובשמו המקוצר ריש לקיש, מופיע בסיפור שלנו כמי שהיה בראש כנופיית שודדי דרכים כנראה, או אולי חי בחברה של גלדיאטורים. יש בין החוקרים שמייחסים לו ביוגרפיה קודמת, דווקא במסגרת של דמויות רבניות, אבל נשאיר את המחקר בצד, אנחנו נתמקד בסיפור כפי שהוא מופיע. כן, הסיפור הזה יפגיש בין רבי יוחנן ראש הישיבה לאותו ריש לקיש, שבא כמובן מתרבות לא רק שונה, אלא כמעט הפוכה. ושלא במקרה, ההגדה הזאת גם זכתה למנעד רחב של פירושים. אני אזכיר מעט שמות של אנשים דגולים וחשובים, ואני עושה זאת מכיוון שכמובן לא הייתי מגיע לתובנות שלי ולפירוש שלי ללא העבודה הקודמת שלהם. אז את יונה פרנקל, אני מזכיר גם את אלי ויזל, דניאל בויארין, אדמיאל קוסמן וג'פרי רובינשטיין. ואתה נפנה לסיפור עצמו. ישנה מספר שורות של הסיפור שלנו שהפכו להיות
הייתי אומר, סיפור המופת של הלמידה היהודית, ואולי אפילו של החוכמה היהודית. אחרי שריש לקיש הלך לעולמו, רבי יוחנן מוצא את עצמו בודד. החברותה שלו, מי שלמד איתו, כבר איננו. והוא לוקח את הדבר בצורה קשה מאוד. החכמים, קולגים שלו, שהתבוננו בו, התחילו לדאוג לו. ושאלו את עצמם, את מי אפשר לשלוח כדי שילמד במקום ריש לקיש עם רבי יוחנן? הבחירה שלהם נפלה על רבי אלעזר בן פדת. מכיוון הם אומרים ששמועותיו מחודדות, כלומר הוא אנציקלופדיה מהלכת, הוא יודע בדיוק התקדימים המשפטיים והאחרים, והוא יוכל לגייס את הידע הזה שלו, כדי להזין את הדינמיקה הלימודית עם רבי יוחנן. ובכן רבי אלעזר הזה מתייצב ומתיישב מול רבי יוחנן. והנה התיאור של המתרחש שם. כל דבר שהיה אומר רבי יוחנן, כלומר בענייני משפט והלכה, היה אומר רבי אלעזר, אני אביא לך תימוכין וסימוכים למה שאמרת. יפה אמרת. זה כבר נאמר על ידי קודמך, וגם אם לא באותו אופן, זה בוודאי יחזק את דבריך. זאת הייתה הדינמיקה שלהם. עד שבשלב מסוים, רבי יוחנן מפסיק את הדיון, והוא אומר, אתה חושב שאתה ממלא את מקומו של בן לקיש, של ריש לקיש? מה פתאום? בוא אני אספר לך מה הייתה הדינמיקה שלי עם ריש לקיש. כשאני הייתי קובע דין או הלכה או משפט או רעיון, ריש לקיש היה מקשה עליי 24 קושיות. ואני הייתי משיב לקושיות האלה, וממילא נתרפכה השמועה. כלומר, וממילא ההבנה של הנושא התחדדה. ואתה רק אומר לי, נכון אמרת, בוא אני אתמוך ואחזק את מה שאמרת. ומסיים רבי יוחנן, וכי איני יודע שיפה אני אומר? הרי אני יודע שמה שאני אומר זה נכון. אני לא זקוק לחיזוקים שלך. אני זקוק למישהו כמו ריש לקיש שיקשה עליי. כי דווקא הקושיות הן אלה המאפשרות לי להבהיר ולהעמיק ולחדד את זה שכבר ידעתי ואמרתי. אבל עכשיו אני אחוז בנאמר ובתובנה בצורה הרבה יותר אדוקה ממה שהיה. השורות המעטות האלה משמשות עד היום בעולם היהודי כדי לומר, הנה מקור הלמידה היהודית והחוכמה היהודית. אנחנו מעריכים ביותר שאלות, ושאלות שמקשות. אנחנו אוהבים מוחות שמתנקשים, שהם לא נכנעים לדעה שהושמעה, לפחות לא בשלב ראשון. ועל כן יש לנו כאן איזה מין תמונה בהירה של שתי אופציות. האופציה שזוכה לביקורת כאן, היא האופציה שאנחנו יכולים לכנות אותה היום בעברית, אומרי הן, או באנגלית yes man. זאת אומרת, פרקטיקה של כששני אנשים לומדים, אחד מביע את הבנתו ודעתו, והשני אומר, נכון אמרת, יפה אמרת, בוא אני אחזק את מה שאמרת. וכקונטרסט לגישה הזאת, והייתי אומר שוב, כדוגמת מופת בתרבות היהודית, ודאי בתרבות הלמידה היהודית, אנחנו רואים כאן תפקיד שונה לחלוטין, באנגלית קוראים לזה sparring partner. כלומר, זה אותו אדם שבא להתאמן עם האלוף באגרוף, כן? שזקוק למישהו שאוכל להוציא עליו ולהוריד עליו את כל החבטות שלו. על ידי כך, האלוף כמובן יחדד את מכותיו, כן? בהשאלה על יחדד את שמועותיו. על כן, כדי להשתפר, האלוף, או כאן רבי יוחנן, זקוק למישהו שיאתגר אותו ויקשה עליו. וכאמור, הן בספרות הרבנית, מזה מאות שנים והן עד היום,
זוהי הפרדיגמה, זהו הדוגמה למופת של כיצד ראוי ללמוד תורה ואולי ללמוד בכלל. וזאת בהחלט הדוגמה שגם הידידים הקוריאנים שלי מצביעים עליה, ששם תמונה החוכמה היהודית. ואולם, בקריאה חוזרת ונשנית, הרשו לי לתהות ולהטיל אפילו ספק בתפיסה כל כך חיובית וכמעט הייתי אומר ורודה של המתואר כאן. ראשית, נשים לב שמי שמתאר את הדינמיקה הוא רבי יוחנן עצמו, לאחר מעשה. שנית, זה אולי יותר חשוב, אנחנו שומעים שרבי יוחנן אומר בהתרסה לרבי אלעזר, וכי איני יודע שיפה אני אומר? כלומר, אני מראש ידעתי שמה שאני אומר הוא נכון. זאת לא הייתה השאלה. אתה לא צריך לחזק אותי. אני יודע שמה שאני אומר הוא נכון. אני פשוט הייתי זקוק למישהו שיקשה. ואז מתרווחת השמועה. כלומר, הנושא עצמו יתרווח. כלומר, ההבנה של הנושא עצמו. אינני יכול להוכיח זאת בשלב זה, אבל אני רוצה להציע, וההוכחה תהיה עליי בהמשך, שבעיני רבי יוחנן, ובעיני מי שכתבו את הסיפור הזה, השאלה המקוננת היא, כשאני לומד עם מישהו אחר, כיצד אני מבין ותופס את התפקיד שהזולת אמור למלא בדינמיקה הלימודית שלנו. חכמי התלמוד שכתבו את הסיפור הזה בוודאי רצו לומר לנו שהתפקיד שממלא רבי אלעזר כאומר הן אינו תפקיד מספיק, ואולי ראוי לעתים, אבל ודאי לא מספיק. ולכאורה, במקום זאת, ראוי הרבה יותר הוא שהזולת ימלא את התפקיד של מקשה עליי. אבל אני רוצה לחדד ולשאול, האם בעיני רבי יוחנן כאן, התפקיד של ריש לקיש לא הסתכם בלהיות מי שמקשה, כדי שהוא עצמו, רבי יוחנן, יוכל לחדד את ההבנה שכבר הייתה לו מראש, ושלא היה לו ספק שהיא גם הנכונה. לא סתם ולא במקרה, אני בחרתי בדוגמה של המאגרף. שהרי המאגרף, כשהוא מזמין מישהו להתאמן איתו, איננו מעוניין בלמידה של הצעיר הזה שבא להתאמן איתו. הוא זקוק לו, האלוף זקוק לו, כדי שיוכל לחדד את פרקטיקת האגרוף שלו. אבל אין לו כלל עניין במי שבא להתאמן איתו. יאמרו, ובצדק, מי שיאמרו, שגם מי שבא להתאמן עם האלוף, יזכה ללמוד לא מעט דברים. הרי לא כל אחד זוכה לדבר כזה. אבל הנקודה שאני מחדד כאן היא, שזה כלל לא עניינו, זה בכלל לא בטווח האכפתיות של האלוף עצמו. ואני מציע, וכאמור ההוכחה תהיה אליי בהמשך, שמה שחכמי התלמוד ביקשו לחדד כאן, לא איזה דגם שלא כל כך ראוי כמו רבי אלעזר, שהוא בעצם אומר הן בלבד, לעומת הדגם הרצוי מאוד של ריש לקיש, שרק מקשה לרבי יוחנן, והנה אנחנו יהודים, יש לנו את החוכמה המיוחדת הזאת, כי אנחנו אוהבים להקשות ולחשוב מחוץ לחוץ לקופסה, ולא מפחדים מלהביע דעותינו. אלא אני אציע שיש כאן ראייה בעייתית ואפילו ביקורתית, שמשתקפת מבעד דמותו של רבי יוחנן, שרואה בתפקיד של מי שלומד איתו, רק מישהו שנמצא כאן לשירות עצמו, עצמו של רבי יוחנן. ואני אסיים את התהייה הזאת בתזכורת שאנחנו עוסקים בקריאה ספרותית, כלומר, אינני מתייחס לרבי יוחנן ההיסטורי, אלא לדמות הספרותית שחכמי התלמוד שכתבו את הסיפור הזה ציירו בפנינו.
בפרק הבא אנחנו נרחיב את מבטנו וביחד ננתח את הסיפור במלואו. כלומר, מה קדם לפטירתו של ריש לקיש? כיצד אכן התאפיינה הדינמיקה בין רבי יוחנן לריש לקיש? ואז נוכל לקרוא מחדש את אותם שורות שכביכול הן מופת ללמידה, נוכל לקרוא אותם שוב במבט ביקורתי, כפי שאני אציע לכם לקרוא, ואז אולי נגלה תובנות נוספות שחכמי התלמוד ביקשו לשתף אותנו בהם. באמצעות הקריאה שנציע, אנחנו נחשה, אכן נטה אוזן לאופן שבו חכמי התלמוד משקפים בפנינו באמצעות הסיפורים האלה תובנות עומק שהם כנראה ראו אותם כמאפיינים בולטים של החוכמה היהודית שבאה לידי ביטוי בראש ובראשונה באופן הלמידה היהודית. תודה שהאזנתם לבר דעת, אפליקציית הפודקאסטים של בר אילן. אנו מקווים שנהנתם, החכמתם ולמדתם משהו חדש. עוד הרבה פודקאסטים מעניינים מחכים לכם באפליקציה, אז המשיכו להאזין לנו. בר אילן, משפיעים על המחר, היום. עורך דור קומט. מפיק ראשי אורי טולדנו. תודה על ההאזנה.